מה קורה חברים, כאן והיום אנחנו באנבוקסינג חדש למוצר שהוא לא גדול, הוא רק הדבר הזה בשביל כל השקית הזאתי. המוכר כותב שזה עלה $2, זה גיפט, הוא לא רושם מה זה, אז בוא נפתח אותו. אין לי שום מושג מה זה, אז זה לא שאני לא אומר, פשוט אין לי מושג מה זה. אוקיי, יש לנו כאן, כן, אני הזמנתי את זה בשביל לראות, התעניינתי בזה, נורא, אוקיי, לעסקים בצד. זה, נעשה קצת זום אין. זה בעצם צמיד הישרדות. שמים על היד, הוא נסגר ככה. ומה שמיוחד בזה שיש לו כאן משרוקית. סליחה אם לא ראיתם, כאילו די ארוך. יש לו כאן משרוקית, הוא נסגר, בואו ננסה לשרוק. וזה די חלש רק, זה די חזק. ויש לנו כאן את זה, שאם אנחנו נוציא את זה, אוקיי, זה היה ממש חזק. זה אמור לעשות גיטים. בואו ננסה. אולי עם זה. טוב, אין לי שמץ איך זה עובד, אני אנסה כבר מאוחר יותר, אבל כן, זה כן עושה גלצים, כי ראיתי ופשוט אני אסתכל באתר איך לעשות את זה. אז כן, אני די שמח איך שזה יוצא זה כל כך... טוב, אני כבר אבדוק את זה, אבל כן, זה כאילו כנראה עלה $2. זה עלה, אם אני לא טועה, זה עלה 3.90 שקל, 3.90 אגורות, סליחה. אז תודה רבה שצפיתם, אני הייתי יאיר, ואם אהבתם את הסרטון תעשו בלייק, ותירשמו לערוץ, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי! שלום חברים, מה קורה? זה עוד אנבוקסינג בערוץ שלנו, והיום